הסרט שלי הוא על בחורה מתבגרת בת 18 שבורחת מהאולפנה ועולה על אוטובוס. בעצם כל הסרט כמעט כולו נמצא באוטובוס, וזה סיפור מסע שלה שהיא עוברת. כשהייתי בת 16, ההורים שלי עברו דירה מהגולן למעלה אדומים, ואני לא ממש מצאתי את עצמי ולא מצאתי בית ספר, ונשארתי לגור אצל חברה שלי. ובעצם כל שבוע עשיתי את הנסיעות האלה של הגולן וירושלים, והלוך חזור בבוקר לפני שבת, והנסיעות האלה בעצם הביאו אותי לסרט הזה. אני עדי, אני משחקת את ניצן, היא בת אולפנה, שעובר על היום לא פשוט. יש את הסוג של פדיחות, בטקס פורים, וצחקו עליה. היא מחליטה לעלות לאוטובוס אחר, ואז היא עוברת כל מיני חוויות, שאומרות לה קצת להשתנות. אי, לא, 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 שבי, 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 מה פתאום? או, לא, לא. היא פוגשת באוטובוס כל מיני דמויות, וכל אחד בעצם נותן את העולם שלו לדמות של ניצן. אליה הבמאית, זה סרט מאוד אישי בשבילה. מאוד מאוד אישי. והוא לא סרט שההתרחשות בו היא מאוד דרמטית, כמו שהרגש בו הוא מאוד דרמטי. אז המחשבה הייתה לצלם את זה אינטימי, כמו שזה כתוב, וקרוב. סליחה, אני... חייל, אני מצטערת, אני פשוט צריכה לרדת פה. אני צריכה לרדת. בתור נערה דתייה, נגיעה של בחור שמלכתחילה הוא נראה לה מאוד אטרקטיבי, אבל ברגע שהוא נוגע בה זה פתאום מאוד מפחיד אותה, כי אף אחד לא נגע בה אף פעם ככה. אנחנו עושים עכשיו טושות שרואים את שניכם. אנחנו נעשה את זה יותר איתי, אנחנו ניתן זמן לכל משפט ולכל תגובה שלך. אני משחק דמות של אדם חיובי. מהיישוב. אפשר לשבת? שהוא עדיין לא איבד את המוסר שלו ואת האופי היפה שלו. הוא הבן אדם הראשון, אני חושבת שבאותו היום, שגם מראה איזושהי אכפתיות, שמעניין אותו מה עובר עליה. זה עכשיו מתחיל שניצן לשבת לבדה, ואלברט... ואלברט נכנס. יופי. מי זה רמילה? הם לא מבינים שתפוח מוצאים מהעץ בזמן שלו. אני לא תואם תפוחים 42 שנה. אסור לי לאכול תפוח, אין מה לדבר. אבל מה לא עושים למען האומנות? את רוצה? בבקשה, זיזה לי. לצלם סרט באוטובוס זה הרבה פחות קשה ממה שחשבתי. יש לי היסטוריה של בחילות קשות ונסיעות, ופה, טפו טפו, זה עובר מצוין. שמש או שני? אין שמש ישירה עכשיו, היא כבר בגובה הנכון. יש שמש ישירה. לא, אין שמש ישירה. הנה, יש שמש ישירה, למה אתה אומר שאין? מאוד מאוד קשה להחזיק מצלמה באוטובוס, בלתי אפשרי כמעט. אני ואליה הלכנו לעשות טסטים, לבדוק. הלכנו לאוטובוס נוסע, שנסע לבית שמש דרך אגב.
ולא הצלחתי לצלם שוט אחד. אמרתי לה, איך מצלמים את הסרט הזה? כאילו, א', היה לי כאב ראש מטורף, וזה עשה לי בחילה, ואמרתי לה, אני צריך לקבל כדורים, כל ההפקה וזה וזה. ואז התחלנו במסע הבנה איך אנחנו עושים את זה. איך מפרקים מושבים, ואיזה מכשיר צריך בשביל זה, ואיך ממתקנים חצובה שהיא לא תעוף. אז זה הרבה שקי חול, ומשקולות, ורצ'טים, ולקשור דברים. ובדיעבד שהתחלנו לצלם, גילינו שזה אפשרי. וזה לא כזה נורא, ואין בחילות, כי אתה עסוק בלצלם, אז אתה לא עסוק בלהיות חולה, וזה קורה, וזה... וואי, זה היה טוב. מאוד פחדנו מהחוויה הזאת. חשבנו שזה יהיה מאוד קשה ומסובך, וגם חשבנו לעשות, להכניס את האוטובוס לחנייה ולעשות גרין סקרין על החלונות. ובסוף ירדנו מזה, כי הרגשנו שהדבר האמיתי ילך הרבה יותר טוב. אבל בסופו של דבר ההפקה הולכת טוב וכיף ובאמת לא כזה קשה כמו שחשבנו. מצלמה לרוץ, לרוץ. ספיד, קובץ 7. ליאון, בוא ניסע על הצלומת ונחכה בתחנה. אני נוהג בדיוק כמו שאני נוהג עם תייר. כי תייר הוא צריך לראות את כל נוף, ושזה מגיע צריך לנסוע לאט ולראות את כל הנוף ולצלם. אז צריך לנסוע לאט. צוות יקר, ארוחת צהריים, תוגש לכם עוד מעט. ועוזר במאי שלי זה בעלי, דוד. תפקידו בכוח, כמובן להיות עוזר במאי ולהרגיע אותי כשצריך, להלחיץ אותי כשצריך, כי הוא באמת הבן אדם שמכיר אותי ויודע איך לעשות את זה. אני עושה את העבודה בצורה, אני מקווה, הכי טובה, ואני מקווה שגם אליה. וזהו, זה כיף ששתי על הסט. זה הכל. אנחנו עובדים טוב ביחד, טוב לנו כאילו לעבוד על סט. ככה הכרנו, על סט, אז זה מסתדר לנו.